שני ילדה מאוד טובה. תמיד שצריך עזרה, היא נרתמת למשימה. שני! כן, אבא. בבקשה תסיימי לשטוף את הכלים. כן, בטח, בשמחה. תודה. אבא כבר הלך? עומר, יאיר! Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy and you let it. 9 to 5. של מי הזאתי מפקדת? לא לדבר, לעבוד. ויותר מהר, כי אבא תכף חוזר. ולא לשבור כוסות, כי אחר כך אני חוטפת. שני שלנו היא מאוד קשורה לפסנתר שלה. מאוד קשורה. מאוד מאוד קשורה. שני היא מאוד מכניסת אורחים, דלתה תמיד פתוחה לכל אדם, והחדר שלה תמיד נקי, מטופח ומסודר. לא להיכנס. שני חמודה, אני יכולה להיכנס? לא, רגע. טוב, בסדר, רגע. שני, ממי. וואו! איך החדר מסודר! אני כל כך גאה בך. רק מקודם הכל היה מבולגן פה, מלא בגדים פזורים על הכל, ואת הכל קיפלת ושם בתוך הארון. כל הכבוד. אני ממש ממש גאה בך. יפה מאוד. וואו. טוב, רק רציתי לקחת משהו מהארון. לא, אל תפתחי, אל תפתחי. רק שנייה. לא, אל תפתחי. למה? שני אחות מאוד בטרנית, עדינה, מתחשבת ותמיד נמנעת מריבים. לא, התור נגמר, תורי עכשיו, נו, צא מהמחשב. התור שלך נגמר לפני 12 שניות, 13. מה, שנייה, ברמית נגמר, נו, קום, תורי עכשיו. לא, אני מסיים, לא רוצה. גם אני לא. רק שתדעו ששילמו לי הרבה מאוד כסף בשביל שאני אתן לשני לנצח אותי. שני אחות מאוד אחראית, תמיד שומעת עלינו ומגלנרים, ואיתה אנחנו אף פעם לא מפחדים. לא מפחדים. יאללה חמודים, בואו נצא לגינה. יס, יס. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs? אימא'לה כלב, אימא'לה כלב, אימא'לה לא רוצה. בוא הביתה, אימא'לה, אני פוחדת. אל תדאגי, אנחנו נשמור עלייך. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know. אמא. היי חמודה, מה נשמע? לא קיבלתם חזרת העבודה במדעים? כן, 98. 98? למה רק 98? תראי לי. מה? על זה היא הורידה לך? במו ידיי העתקתי את זה מוויקיפדיה. איך זה יכול להיות? אני לא מאמינה. אל תדאגי, קיבלנו עבודה חדשה. תוכלי לשפר את הציון. מזל?
איפה אבא? כן, שני. אבא, זו פעם השלישית שהגעתי לכיתה בלי שיעורים בחשבון. אני לא מבינה איך אתה שוכח לעשות אותם. הפעם המורה ממש התעצבנה והיא נתנה לי לכתוב חיבור בנושא למה צריך לעשות שיעורי בית. יאללה לעבודה. מה לעבודה? אין לי זמן היום, אני צריך להכין פרזנטציה לעבודה, אין לי זמן. מה הפרזנטציה? איך לכתוב חיבור? אם לא יהיה לי מחר חיבור אתה תצטרך ללכת אל המנהל ותפסיד חצי יום עבודה. היא לא דומה לאף אחת אחרת. שני לא דומה לאף אחת. שני מיוחדת ועומדת בזכות עצמה. אנחנו מאחלים לה שתעצב את דמותה במיוחדות שלה. נכנסת לכיתה עם חיוך, וכולן מתחילות לחייך לידך. כי את תמיד מתחשבת בכולם, את צוחקת ושמחה, ושומור ככה, משמחת את כולם סביבך. שלי היא חברה ממש טובה שלי, היא נהדרת, היא חברתית, לא אכלת לי שאני עצובה. היא נורא חמודה ויש לה נשמה טובה. היא חייכנית, נדיבה, עוזרת, מצחיקה. יש לי יונידה, היא חכמה. היא חמודה ויפה ואנחנו אוהבים אותה מאוד. ילדה מקסימה, עוזרת לכולם, נדיבה, חייכנית, מקסימה. ילדה אהובה ואהודה. מה טובה, חמודה ונחמדה. חמה, אוהבת, מתוקה, תמיד מוכנה לעזור, תמיד מחבקת, ללא ספק נסיכה, יש בה המון אצילות, מבינה עניין, בוגרת מאוד בנפשה, נעים לבלות איתה, ואני גאה ומאושרת שיש לי נכדה כזה. שני, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך מאוד. היא לא דומה לאף אחת אחרת, לאף אחת שעוברת ברחוב. היא